איפה יושב החתן? מזל טוב לחתן. האם, מה עדיף להתחתן? עם בחורה ענייה או עשירה? פנים לכאן ולכאן. אם היא עשירה, היא תוכל לפרנס אותך שתלמד תורה. אבל אם לא תצליח לסדר לה אורח חיים כמו שהיה לה קודם, יהיה לה עוגמת נפש. כתוב בפוסקים, עולה אמו אינה יורדת אמו. בחורה ענייה, בעיה להתפרנס. אבל אורח חיים צנוע, היא מאושרת. הציעו לרב ציודה שני שידוכים. בחורה עשירה, בחורה ענייה. שקל שני הצדדים, שאל את הרב קוק, ענה לו הרב קוק באיגרת, תחליט לבד, החליט בחורה ענייה. האם אפשר להתחתן עם בחורה יותר מבוגרת ממך? כן, איפה כתוב שהאיש צריך להיות יותר מבוגר? זה נכון שבנות מתחתנות מתבגרות יותר מהר. בת מצווה 12, בנים 13, אבל אחרי הרבה שנים לא ניכר. האם אפשר להתחתן עם בחורה שבעלה תשובה, שהיא עשתה עבירות נוראות ואיומות? לא חושב שהיא עשתה יותר נורא ויום מאשר רחב שיהושע בן נון התחתן איתה אחרי שעשתה תשובה והתגיירה. ויצאו מהם ארבע מלאכים וארבע נביאים. האם אפשר להתחתן עם בחורה גיורת? כן, מה הבעיה? כולנו התגיירנו ביציאת מצרים. היא התגיירה קצת באיחור. לא נורא. האם אפשר להתחתן עם בחורה דברנית? כן, איפה כתוב שאסור להיות דברנית? אדרבה, אם לא תהיה דברנית, היא חולקת על דברי חז"ל, שאמרו תשעה קבים שיחה ירדו לנשים, קו אחד לגברים. האם אפשר להתחתן עם בחורה שתקנית? כן, לאט לאט. אם השיחה נופלת, סימן שגם אתה שתקן. אז האם אפשר להתחתן איתך? לאט לאט לומדים לדבר. האם אפשר להתחתן עם בחורה שאבא שלה גוי? כן, מה הבעיה? יהודיה? יבמות ממה. הרב, מה דין אבא שלו גוי, אמא שלו יהודיה? אמר הרב, קשר לחלוטין. אז תן לי ביטחה. לא תודה. אמרו התלמידים, אז מה יעשה? יבוא למקום שלא מכירים אותה ולא יספר. קושיה, גניבת דעת, מקח טעות. אומר הקהילות יעקב, לא. צריך לספר דברים. אבל זה דבר של מה בכלל? למה לספר? האם אפשר להתחתן עם גרושה? כן, למה לא? כמובן, בתנאי שהגירושים לא היו בגלל שהיא מכשפה את הכפר. אבל אם לא, מה הבעיה? אדרבה, יש לה ניסיון חיים ובגרות. האם אפשר להתחתן עם בחורה אלמנה? כן, למה לא? כמובן. בתנאי שהיא לא, עדיין לא נשואה נפשית לקודם, אחרי זה אפשר להתחתן. האם אפשר להתחתן עם בחורה שיש לה ילדים? כן, למה לא? בתנאי שאתה מסתדר עם הילדים. אם הם ילדים גדולים, צריך ללכת לפסיכולוג כדי לתאם. אם הם קטנים, אני יודע.
האם אפשר להתחתן עם בחורה מעידה אחרת? זה ודאי שלא. זה בשום פנים ואופן. זה יותר חמור מכל הרשימה הקודמת, כי מי שלא יתחתן, מי שיתחתן עם בחורה מעידה אחרת, הוא עובר על מצוות שנאת חינם. חייבים לקיים מצוות שנאת חינם, וזו אחת מהדרכים המעולות. אם לא מקיים שנאת חינם, אז מה, יהיה? מה? הוא חורג מננות. האם, יש עוד סוגים? האם אפשר להתחתן? עם בחורה, בלי לשאול מקובל אלוקי. כן, בשולחן ארוך לא כתוב לשאול מקובל אלוקי. אז יש שתי אפשרויות. או שבזמן השולחן ארוך לא היה מקובל אלוקי, וזה צץ בדורות האחרונים, או שהשולחן ארוך רשע מרושע, ולא רוצה לגלות לך שצריך לשאול מקובל אלוקי. לא צריך לשאול מקובל אלוקי. במיוחד אם זה עולה כסף. חוכמת הקבלה. האם צריך לבדוק? כן. אתה כבר התחתנת. מה אתה מבלבל במוח? כן, אז לכן אמרנו, צריך לבדוק. האם מותר להתחתן עם בחורה שהאח שלה רשע, יבדוק באחיה? אמרו הפוסקים, בימינו אין שום קשר. יכול להיות אח כזה, אח כזה. האם מותר להתחתן עם בחורה שהוריה רשעים מרושעים? כן, אבל פה אני נוגע בדבר, כי סבא שלי התחתן עם בחורה שהוריה מרשעים מרושעים, כאילו שני סבים. סבא אחד יצחק אבינו, סבא שני יעקב אבינו. האם אפשר להתחתן עם בחורה בלי לבדוק גמטריות? זה ודאי לא. צריך מתמטיקה. אגיד לכם איך בודקים גמטריות. אם הגמטריה של האיש יותר מזו של האישה שווים, אם הגמטריות שווים, מעולה. אם הגמטריה של האיש יותר מהגמטריה של האישה, זה מהדרין, כי איש שווה יותר מאישה. אבל רחמנא ליצלן, אם הגמטריה של הבחורה יותר משל האיש, איי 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 איי, מסכנה בחורה שקוראים לה שושנה, איפה תמצא, מסכן בחור שקוראים לו דוד או גד, אז שיש בחור כזה, אומר יש בעיה מהגמטריה, תוסיף שם, אך תחשסת. עם שם כזה אתה מקבל כל הבחור. רגע, הכל אמרת שאפשר, אז מה לא? מה כן לך? שכחתי. האם צריך להתחתן עם בחורה יפה? ודאי. שאלה, מה זה בחורה יפה? זאת השאלה. אמר הפילוסוף וולטר במילון הפילוסופי שלו, מילון כיס, מה זה יופי? תלוי. אם אתה שואל קושי, קושית. יפני, יפנית. פר, פרה. קרפד, קרפדה. אם אתה שואל פילוסוף, הוא עונה לך בבליל מילים בלתי מובן. אבל בכל זאת, אם לא אוהבים, אם היא לא יפה, לא אוהבים. קלה נווה חסודה. במסכת קידושין. דף י"ז. אמרו בית שמאי, הביני חיגר את הסומה. אמרו בית הלל, לעולם יהיה דתו של אדם מעורבת עם הבריות. בית שמאי, מדבר שקר תרחק. לא, דתו מעורבת עם הבריות. אבל מה זה קשור? זה שקר. מהר"ל, נתיב האמת זה לא כשקר. לא בגלל שהיא יפה אוהב אותה.
אלא בגלל שהוא אוהב אותה, היא הכי יפה בעולם. פעם שמעתי שיר ביידיש, פמיר ביסטישיין, בשבילי אתה יפה. הוא מעשה בבחור. שאמר לחברות, סדר לי שידור. כן, סדר לי שידור. ביקשתי שידור, לא פגישה סתם, לבזבז זמני ולתסכל. מה הבעיה עם הבחורה? היא גבוהה. זה עושה לי תסביך תורן. אני לא רוצה בחורה גבוהה, ולא אמרת לי. מה, אתה לא מבין לבן? טוב, סליחה. עוד שידור. תגיד, החלטת לצייר אותי? מה הבעיה הפעם? היא ג'ינג'ית. זה עושה לי תסביך סינבור. ולא אמרת לי. נו, באמת. בחורה שלישית, החלטת להרוג אותי. מה הבעיה הפעם? יש לה משקפיים. זה עושה לי תסביך קוברה. אתה יודע מה? תסתדר לבד, עזוב אותי. אחרי כמה חודשים פוגש אותו ברחוב עם בחורה, נעל לקיר ארוסתי, גבוהה ג'ינג'ית עם משקפיים. מזל טוב, מזל טוב. אפשר לדבר איתך בצד? כזה יבוא, אמרת לו איזה? שטויות, אני אוהב אותה. אז לא אכפת לו כזה. אז... מה הסברה של בית שמאי? אסור לשקר. זה בית הלל. תראה, היא חיגרת. חיגרת זה דבר אובייקטיבי. מה, מה זה משנה? אתה צודק. והיא סומה. עד רבה, כדאי להתרתן עם סומה. היא לא תראה כל השטויות שאתה עושה מהבוקר עד הערב. מעלה. אחד מכיר, התרתן עם חיגרת. צולעת. הוא אמר, יותר טוב ככה. תמיד יש תאונות, היא מתחילה להיות צולעת, וזה גורם משבר. עכשיו, אם מראש צולעת, לא יהיה משבר. הבנו את הכל. לכן, כל הדברים האלה הם הבלי אבלים. אלא, הגמטריה של השם. אז ארטשטסט. הבעיה היא שאברהם ושרה היא גמטריה יותר גבוהה. יצחק ורבקה היא גמטריה יותר גבוהה. יעקב ולאה גמטריה יותר גבוהה. משה וציפורה היא גמטריה יותר גבוהה. ואמרת שזה יוצא צאצאים לא טובים. נו, בוודאי. אתה לא רואה שהם אברהם, יצחק, יעקב יצאו צאצאים פסיכים שעוסקים בגמטריות של שמות? זה הסיבה. אז מה כן? מה כן? שולחן ארוך, אבן העזר, א', רחמנים, וישנים, וגומלי חסדים. כלומר, מידות טובות. כל השאר, הבל הבנים. מידות טובות. אנחנו שופטים רק את הבחורה כמו שהיא. כמו שכתוב, מי ומי ההולכים. הבנתם? לא. למה לא הבנתם? כי לא למדתם ספר, חופת חתנים, לרבי רפאל מילדולה, מחכמי ונציה. לא יודע מה אתם לומדים כל היום. אומר רבי רפאל מילדולה, מחכמי ונציה, מי במי ההולכים, ראשי תיבות, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. מי ומי ההולכים. עכשיו החתן יגיד כמה דברי תורה. חתן, בבקשה. הנה מתן.